אני רוצה להגיד מילה טובה לחברת קארטוגו. אני צריך רכב לשעה, שעה וחצי ביום, כמה פעמים בשבוע. עשיתי בדיקה בחברות להשכרת רכב. קודם כל, השירות שלהם, כאילו הם עושים דבר, הלו, אין לנו רכב ביי. במקום להגיד, סליחה אדוני, מצטערים, נחזור אליך, אני אקח פרטים, אולי יתפנה, שום דבר. אני התקשרתי לקאר טו גו, איזה נימוס. מיד עונים לטלפון, מתקתקים עניינים, מאוד קונקרטיים, מאוד מאוד שירותיים. והנה, הגעתי למשרדים שלהם, קיבלתי את הכרטיס מנוי, והמחיר פשוט מדהים. זה לפחות, אולי פחות מחצי מחיר מהשכרת רכב, נגיד אם אני לוקח לתקופה של, רציתי לתקופה של עשרה ימים, שבועיים, שפשוט משתלם, אני לוקח רכב שנמצא במקום ידוע מראש, אני משריין, כמו בקיבוץ, ואני מתחייב להחזיר אותו בשעה מסוימת, אפשר כמובן גם לחרוג עם מודיעין, ובגלל שהכרתי מישהו מהחברה, מוטי, אז גם קיבלתי מה זה הטבות, חבל הזמן, אבל לא בגלל הטבות אני עושה זה, כי אני חושב שהחברה הזו, יש לה אג'נדה חברתית, שזה בעצם זה שיש, לי יש רכב עכשיו, שהוא בעצם מחכה לי, רק מתי שאני צריך אותו, כשאני לא צריך אותו, הוא שייך למישהו אחר. אז יש פחות רכבים על הכביש, פחות זיהום אוויר, והכי חשוב, אני משלם פחות.